נפתח את המהדורה היום בלהודיע שאנה ויאיר מתחתנים. מזל טוב, שפע ברכות ושאלוהים יברך אתכם. מזג האוויר משודרת בחסות אנה ויאיר, שמעתי שאתם מתחתנים הערב. איזה מזג אוויר יצא לכם, אין דברים כאלה. מושלם, מושלם, מושלם. לא חם, לא קר, לא גשם, לא עננים, לא לחות, לא יובש, כמו שצריך. סידר לכם הקדוש ברוך הוא מזג אוויר יוצא מן הכלל. אז אני מאחל לכם חתונה מדהימה ואושר ואושר. הבנתי שלפי התחזית בסוף השבוע הולך להיות חם. מה זה חם בצימר? וואו וואו, מזג אוויר יהיה חם בסוף השבוע, רותח, בוער, שרב כבד בין הסדינים. מה צפוי להמשך? אני רואה הרבה שנים של אושר, של אהבה, של חברות. רואים במפה הרבה ג'ינג'ים. מה זה הסימנים הג'ינג'ים האלה? המון המון ג'ינג'ים, ג'ינג'ים וג'ינג'ים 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 וג'ינג'ים. אז אני מאחל לכם שתמיד תזרח עליכם השמש, ושתמיד תהיו חברים טובים ואהבה, והמון מזל טוב. מכל צוות חדשות 10 ותחזית 10. היי יאירוש! היי זנוש! רצינו לאחל לכם הרבה בריאות, הרבה אושר! ואושר עם מים, שבאו! ואתם פשוט זוג מהמם! אז מזל טוב! יאיר ואנה, אני מאוד שמח שאתם מתחתנים. מזל טוב, מזל טוב, ואני אוהב אתכם. יאיר ואנה! מלא מזל טוב להם אתכם! עוד קצת, יאה! אנה ויאיר, המון מזל טוב. מאחל לכם עוד שנים של שפע, הצלחה, שגשוג. זכיתם למצוא אהבה ואת אחד השני בגיל מאוד מאוד צעיר, אז אני מאחל לכם שתשמרו על זה ולחלוק את כולנו את סוד ההצלחה. אוהב אתכם. מזל טוב, אני ונדב שבמילואים מתרגשים בשבילכם ואוהבים אתכם, ואנה ברוכה הבאה למשפחה. יאיר ואנה, אני רוצה לאחל לכם המון מזל טוב והמון אהבה ולברך אתכם. תמיד תהיו מאושרים ותדעו שאני שומר עליכם בכל מצב. מזל טוב. טוב, יאיר ואנה, רציתי לאחל לכם משהו, אבל זה עוד לא סיים לרנדר. סתם שיהיה המון מזל טוב, שתהיו תמיד מאושרים כמו היום, ואפילו יותר מזה, ומזל טוב. אינטה ואנה יקרים, אוהבים אתכם? וכמו שאומרים אצלנו המדענים, מזל טוב. Yair and Anna, I hope you're as happy all the days of your life as you are this night. Mazel tov. How'd I do? אנה ויאיר שמתחתנים. אם כל אורח שם $2,000, כמה דולרים בני צריך לשים? בתשובות קשקושים. נו בטח, $2,000. $2,000 לא יהיה, אבל שיהיה הרבה מזל טוב. אוהב אתכם. יאיר, אנחנו מה זה אוהבים אותך, אני אוהב אותך אחי. שיהיה לך באמת במזל טוב. יאיר, יא גבר, אני מכיר אותך מאז גיל 8, דבר ראשון שאמרת לי זה אני יאיר ואני לא אוהב נשיקות. אחי, אני מת עליך, מזל טוב לשניכם, שיהיה לכם אחלה חיים בהמשך ומזל טוב, מכל הלב. אהרון. והיום בהרפתקאות פוקי ופוקה הולכות לחפש את האביר על הסוס הלבן. את רואה פה סוסים, פוקי? לא. מה זה? מה זה, סוס? מצאנו סוס? נראה לי זהו. זהו? לא, פוקי, זה לא הוא, תראי איך הוא נראה. רגע! זה לא הוא. רגע, מה אני רואה פה, פוקי? הנה! מצאתי אותו קטן ושחור. גם זה חמור. טוב, פוקי, אז האביר על הסוס הלבן הזה לנו עוד לא הגיע, אבל אנחנו ממש שמחות שאתם מצאתם. אוהבות אתכם! מזל טוב! אנה, יאיר, שיהיה מזל טוב. אנה ויאיר, מזל טוב, עד 120 לשניכם, שתדעו רק אושר, שמחת חיים, ברכה, פרנסה, אהבה וכו', רק טוב מגיע לכם. ברכות מצה"ל, ביי.
דנה ויעל, המון מזל טוב. כן, זה השורה שלי. זה לאנה ויעיר, המון מזל טוב. שיהיה חתונה שמחה. נכון חבר'ה? מה אומרים? מזל טוב. מזל טוב. יאיר ואנה יקרים, אנחנו רוצים לאחל לכם המון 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 מזל טוב ואושר אהבה. והצלחה, שיהיה לכם הכי כיף בעולם ביחד, ואנחנו מאוד מאוד אוהבים אתכם. באמת? כן. יאיר, אנה, מזל טוב, אוהב אתכם, אתם שפיצים שאתם מתחתנים עכשיו, ואני מאחל לכם שיצא לכם ילדים ג'ינג'ים. מזל טוב. אנה ויאיר, המון מזל טוב. הלוואי באמת יכול להיות אתכם ביום המאושר בחייכם, אבל לא יצא. אני מאחל לכם המון אושר, שתצאו מדהים, תמשיכו להיות ביחד, לנצח נצחים, אוהב אתכם המון. יאיר ואנה יקרים, זהו, אתם מתחילים פרק חדש בחיים, ופרק מדהים לפי דעתי. אז תמשיכו, שיהיה בהצלחה דבר ראשון, תמשיכו להיות זוג מדהים ומקסים כמו שאתם. עם נשיקות מקנדה היפה. יש פה עוד איזה מישהו שרוצה ככה לאחל לכם מזל טוב. לקי? מזל טוב? שיהיה מזל טוב, ביי ביי. אנה, המון המון מזל טוב. אני לא באמת יודע מה להגיד במצבים האלה, אז יש לי כמו חבר שרוצה להגיד לך משהו. Ana Yaire. Rele muchachos rola ka letsatsi le monate la lenyalo la hao o be letsatsi le monate le mosadi wa hao o morate o ska mochita re a orata. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Thanks. יאיר ואנה יקרים, אני רוצה לאחל לכם מזל טוב, ואני רוצה להגיד לך יאיר, יאיר תמיד שואל, אמא, את אוהבת אותי? אז אני אוהבת אותך מאוד, אני מאוד מתרגשת, ואני רוצה גם להוסיף לאנה, אני אוהבת אותך, ושיהיה לכם מזל טוב, המון המון אהבה, נשיקות, מאמא. So, Yair ve'Anna, Mazal Tov, finally your days are come, and all we want to see is little ears running everywhere. Okay, so Mazal Tov, and I'm so happy for both of you. Anna ve'Yair, Mazal Tov, אוהבים אתכם. מזל טוב אנה ויאיר. הגנה טובה. אנה ויאיר, שיהיה לכם מלא מלא מזל טוב. אוהב אתכם המון. הרבה שמחה, הרבה אושר. עשו מלא ילדים ג'ינג'ים. וזהו, הרבה אהבה. אנה ויאיר, מזל טוב. אני רק רוצה שתדעו, זה הדבר הכי כיף בעולם להסתכל עליכם מהצד ולראות כמה זה טוב וכמה זה נכון שאתם עושים את הצעד הזה, שתמשיכו לאהוב ולתמוך אחד בשני כל החיים, ואני רק מאחלת לכם שהילדים שלכם ידברו עברית ולא יאיר ואנה, אנחנו אוהבים אתכם ואנחנו רוצים לאחל לכם מזל טוב! יאיר ואנה, המון מזל טוב. נראה לי ששמעתם כבר מספיק ברכות, אז בואו עכשיו פשוט כולנו פה נקום נרקוד ונעשה שמח בחתונה הזאת. מזל טוב!